ברוך הוא עשה אדוני העם מבורך, איי, ברוך אדוני העם מבורך לעולם מועד. תזורך אדוני אלוהינו על שבח מעשיותיך, ועל מאורי אור שעשיתו יפרוך עושה לו. תזורך צורנו מלכנו, וכולם פויסים אספיהם בקדושו ובתורו בשירו ובזמרו, ומברכים ומשבחים ומפארים ומעריצים ומקדישים וממליכים את שם להקדיש ליוצרו בנחז רוח בסופו ברורו ונימו קדושו כולם כאחד עוינים ואומרים בירו קדוש קדוש ואופנים וחיוס הקודש ברעש גדול מסנסים ומסרופים לאונוסם משבחים ואימרים ברוך אור חדוש הציון תאיר ונזכחו לנו מאירו לאורו ברוך אתה אדוני יוצר המאורס כי אל פועל ישוע סוטו ובנו בוחרתו מכל עם ולשון וקירבתנו לשמחו הגדול סלו באמס לודוס לכו ולייחד לכו ביבו ברוך אתו אדוני הבריחי הבא מו ישראל ביבו שם ברוך שם כבוד מלכוסו לעולם ועד אדוני אלוהיכם ממס ויציב נכון וקיים ראשו על אבותינו ועולנו על בנינו ועל דורותינו ועל כל דור זרע ישראל עבודך על הראשונים ועל האחרונים גואלנו גואל אבותינו יוצרנו צור ישועתנו בודינו מצילנו מעולם שמך אין אלוהים זולו עושך, עזרה סבוסי. תהילוס ליל עליון, ברוך ומברוך, משה ובני ישראל, חון ושירו, בשמחו רבו ויום רוחו לו, מיכו. שירו חדושו, שיבחו גאולים, לשמחו על צפס היום, יחד כולם מודווים ליחו ואומרו צור ישראל קומו בעזרת ישראל ופדי חינומך יהודו וישראל גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתו אדוני גואל ישראל